שיש כזה דבר בתורה שצריך זכירה. צריך לזכור. זכירת מעשה עמלק, זכירת מעשה מרים, זכירת הבורא יתברך, ישמר אליך פן תשכח את אדוני אלוהיך. מה זה? למה לשכוח? מה צריך לזכור כל כך הרבה? צריך לראות את הציצית, לזכור את השם, לראות את המזוזה, לזכור את השם. את תפילין שאדם מניח צריך להיזהר מלהסיח דעת. מה יש לדעת שלנו כל כך הרבה? כל הזמן צריך להחזיר אותה, כל הזמן בורחת. רבותיי, צריכים לדעת שבאמת היסוד הוא בתורה אין שיטת זבנג וגמרנו. אין את שיטת זבנג וגמרנו. רבותיי, תכניסו את זה לראש. יש אנשים חושבים, באתי לי שיעור, חזרתי בתשובה, התחזקתי, התראות, אני דתי. זהו, לא צריך לבוא שיעור יותר. הלו, דע לך, בתורה זה ככה. כל עוד אתה נותן גז, אתה בעלייה. נותן גז, אתה עולה. אתה עוזב את הגז, אתה לאט לאט וחרד למטה. אם אין אתה עולה מעלה מעלה, על כורח אתה יורד מטה מטה. העולם הזה כל הזמן משכיח מהאדם את הבורא, את התפקיד שלו בעולם, למה הוא בא, למה הוא נולד ולמה הוא מת, למה הוא נוצר. זה מטרתו של היצר הרע, להשכיח ממך את המציאות שלך, מה אתה עושה פה. העולם הזה משכיח מהאדם הכל. העולם הזה, רבותיי, נותן לאדם לקחת את התפל ולעשות אותו עיקר, להתעסק עם הגוף, להתעסק עם מנעות הגוף, להתעסק עם עולם הזה, להתעסק עם המעמד, להתעסק עם הכסף. תראו עוד כמה, תסתכלו. עכשיו אתם תשאלו, בטח שצריך להוריד אותו ושכחתם. מי זוכר בכלל? רבותיי, תגידו לי, מי זוכר את הבורא? אני? אנחנו זוכרים אותו? צריך כל הזמן תזכורות. כי העולם הזה, רבותיי, כל הזמן זה, אתה פה, אתה משתקע בתוך הדבר, אתה שוכח מה מסביבך. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, אדם צריך לזכור את הבן שלו? כן. הוא יושב באוטו, והילד שלו מאחורה, הוא יכול לסגור אותו בתוך האוטו ביום חם בר מינן ולהשאיר אותו שם, והשם ישמור מה יוצא. איך אתה שוכח את הבן שלך? מרוב שהוא היה עסוק בתוך הכביש, ויש לו עניינים בראש, זה לא מרוע, יש לו עניינים, בנק, והביטוח לאומי, ומס הכנסה, ועובד מעביד, והשכנים, וזה, ויש לו תפסי בנייה, ויש לו פה, רבותיי, זה לוקח את הראש. צריך משהו שיזכיר לך. רבותיי, תדעו לכם, העולם הזה לא משאיר לאדם אפילו פתח הכי קטן לזכור את הבורא. אם האדם לא יעצור כל הזמן ויהיה לו כל הזמן היבובים מול העיניים, שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי מביני בא למות. הלו תזכר, אתה בן של הבורא. הלו אתה בן של מלך. הלו תזכור שמטרת החיים שלך זה לא העולם הזה, אלא העולם הבא. העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא. את כן עצמך פרוסדור, תגיד שזה כתרקלין. אם לא יהיה לך תזכורות, אח שלי, לא אולי תשכח, בטוח תשכח. בטוח תשכח. אתה יכול להיות אדם ולו הגדול ביותר. ולו הגדול ביותר. ואם אין לך תזכורות כל הזמן להזכיר לך את יום המוות, לזכור שיום אחד צריך לעזוב את העולם הזה, או ממילא העיניים שלך יהיו שם למעלה קצת, להתבונן, שאלו צריך להכין צדה לדרך, תדע לך שאתה יכול להתרסק מלמעלה ועד למטה.